ראינו בספר קדוש ביותר של הרמ"ק, רבי משה קורדוברוב, שהוא מפרש בספר תפילה למשה, זה של סידור על התפילה, דבר נפלא ביותר, ונראה איך הכל קשור אחד בתוך השני. הכל שזור כמו שרשרת של פנינים יקרה. הרמ"ק אומר דבר כזה, פירוש, תקע בשופר גדול. למה זה אנחנו אומרים תקע בשופר גדול? תקע בשופר לחירותנו, מה זה תקע בשופר גדול? יש שופר קטן, שופר גדול? כן, יש שופר גדול רבותיי ויש שופר קטן. מה זה שופר גדול ומה זה שופר קטן? תשמעו מה אומר רבי משה קורדוברוב, הרמ"ק, כשהוא היה קודש קודשים. יש שופר סתם ויש שופר גדול. שופר סתם זה בחינת בינה בגבורה. וזה אלו של יצחק. ומשם נמשך גאולה בלתי שלמה. כלומר, הגאולה שיצאו עם ישראל ממצרים לא הייתה גאולה שלמה. ולכן אנחנו מתפללים, תקע בשופר גדול. כי ביציאת מצרים זה היה שופר קטן. אנחנו רואים פה רבותיי שהשופר הזה זה הסוד של הגאולה השלמה. אבל במצרים הייתה גאולה שמה עם ישראל לא נגיעו לו גאולה שלמה. עם ישראל נפל למ"ט שערי דומה. ובעוד רגע, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו, היינו נכנסים חז ושלום ושער ענון, ולא יוצאים משם לעולם. לכן הקדוש ברוך הוא היה חייב להוציא אותנו משם. למה? כמו שכותב הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, שהגאולה תבוא גם אם אין עם ישראל זכויות. למה? כי הקדוש ברוך הוא עושה את זה לכבודו. כמו שכתוב, למעני, למעני, אעשה, אמר השם. יש מציאות שהקדוש ברוך הוא יכול להביא את הגאולה לכבוד שם שמיים, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לא בגלל שיש לנו זכויות, אבל ייתכן שבאמת יש בודדים, כמו שאומר בעל טהרת הקודש, ובזכות שימצא בדור האחרון בודדים מישראל הקדושים, בודדים שישמרו על ברית הקודש, אומר רבי אהרן ראטה בשם הזוהר הקדוש, בזכותם תבוא הגאולה האמיתית והשלמה. איזה מילים, בודדים, בודדים זה יכול להיות אלפים, כן, אבל בזכות שימצא בדור האחרון בודדים שישמרו על ברית הקודש, בזכותם תבוא הגאולה האמיתית והשלמה. זה לא סתם אמר איזה הצדיק הזה. ופה אומר הרמ"ק, במצרים זה הייתה תקע בשופר קטן. אנחנו מתפללים, תקע בשופר גדול לחירותנו. מה זה שופר גדול? אומר הרמ"ק, בחינת בינה בחוכמה. מה זה בינה? בינה, גם הרמ"ק מבאר בספרו, וגם הרי הקדוש מבאר. בינה זה תשובה. כמו שאנחנו מכוונים בברכה, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, זה בחינת בינה, הספירה של בינה. אז אומר הרמ"ק, הגאולה השלמה, שופר גדול, זה בינה בחוכמה. כי במצרים היה בינה בגבורה, היו שם דינים, גבורה זה דינים. אבל לעתיד לבוא, מה יהיה? יהיה בינה בחוכמה. שמשם זה גדול. והתוקע בשופר הזה לגאולה זה החוכמה. וממשך גאולה ברחמים גדולים שאין אחרי הגלות. וזה בעצם עכשיו השאלה, אוקיי, חזק וברוך, תקע בשופר גדול, אבל במה זה תלוי? מה תלוי הגאולה? השופר הגדול הזה, במה תלוי? פה אומר הרמ"ק, הרבי משה קורדוברוב, הרמ"ק, שהוא קודש קודשים, שהוא היה מקובל אלוקי. תשמעו מה אומר בספרו, תפילה למשה. ושא נס לקבץ גלויותינו. אומר הרמ"ק, שא נס לקבץ גלויותינו, נס זה היסוד. וכן פירשו בתיקונים. תשמעו רבותיי מה אומר הרמ"ק הקדוש, ושא נס לקבץ גלויותינו, נס שאנחנו אומרים, תקע בשופר גדול לחירותנו. ובמה זה תלויה שיתקע בשופר גדול? אנחנו רוצים שיתקע בשופר גדול. איך יתקע בשופר גדול? כאשר הקדוש ברוך הוא יישא, יישא זה להרים. כאשר הקדוש ברוך הוא ירים את הנס, שזה היסוד, כך אומר תיקון הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, על ידי שהקדוש ברוך הוא ירים את היסוד מהשפל, מהאפר, אז יהיה קיבוץ גלויות. ואומר הרמ"ק הקדוש, מה זה עניין שא נס? עניין שא נס, היינו היותו עולה משפלותו, שהוא היסוד גם כן בגלות. ונשיאותו, היותו עולה על נצח ועוד, לעורר הייחוד לזכור ברית עולם. מה הכוונה? שמעו רבותיי מה אומר הרמ"ק הקדוש, סוד גדול ונפלא ביותר. יש לנו 10 ספירות, הרגליים זה הנצח והעוד. היסוד זה המרכז של הגוף. היסוד זה היסוד של כל כדור הארץ, של הגוף של האדם. בכל דבר בעולם יש יסוד. אומר הרמ"ק הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא ירים את הנס מהשפלות שלו, שהוא יעלה על הרגליים, שזה הנצח והעוד, והוא יחזור למקומו, אז יתקיים בנו לזכור ברית עולם. כלומר, כתוב בפסוק בספר הזוהר הקדוש, וראיתיה לזכור ברית עולם. כלומר, כאשר הקדוש ברוך הוא זוכר את הברית שלו, הוא זוכר את קלתו, הגולה, שזה השכינה הקדושה,
ולכן אנחנו אומרים, תקע בשופר גדול לחירותנו וסנס לקבץ גלויותינו, שזה בחינת השכינה בגלות. פה רבותיי, אומר הרמק הקדוש, מהו סוד הגאולה? אומר הרמק הקדוש, תדע, שהשכינה הקדושה, שזה בעצמם נשמות עם ישראל, שזה אנחנו, שמפוזרים בגלות בין כל ארבע כנפות הארץ, כאשר השכינה הקדושה, כאשר היסוד, שזה הנס, יתרומם ויעלה, אז הקדוש ברוך הוא יזכור את השכינה הקדושה, שזה אנחנו, נשמות עם ישראל, אנחנו זה השכינה הקדושה, כך אומר הרמק. אז הקדוש ברוך הוא יקיים בנו הפסוק, הוא ראיתי על יזכור ברית עולם. מתי הקדוש ברוך הוא יזכור את השכינה הקדושה, שזה עם ישראל, שזה נשמות עם ישראל? מתי הוא יזכור אותנו ויגול אותנו גאולה אמיתית ושלמה? כאשר יתרומם הנס, הוא ראיתי על יזכור מתי שהברית עולם תתוקן, שהיסוד, שזה מידת יוסף הצדיק יתוקן, אז הקדוש ברוך הוא ייזכר בקלה הקדושה, בשכינה הקדושה, ויגל אותנו שהשכינה הקדושה זה אנחנו נשמות עם ישראל.